השני עוסק בגנטיקה של מחלות רשתית באוכלוסייה הישראלית. יש התפתחויות גדולות בתחום הזה של מחלות רשתית תורשתיות, בעיקר מהכיוון של תרפיה גנטית, ואני אנסה להביא לכם כאן שתי דוגמאות ולהתכוון לכיוון של תרפיה גנטית ולראות איך ההבנה שלנו של מנגנונים גנטיים יכולים לעזור ולשפוך אור על האפשרות שלנו להשתמש בתרפיה גנטית. אז אנחנו נתחיל בגנטיקה מאוד מאוד פשוטה, אבל אל תדאגו, אנחנו נלך ונסבך את העניינים היטב. אז נתחיל מהמצבים הקלים והפשוטים ביותר בגנטיקה של האדם. אלה הם מצבים שבהם גן אחד יחיד גורם למחלה, למשל מחלה שבוודאי כולכם מכירים, מחלה ציסטיק פיברוזיס. כל החולים בעולם שחולים במחלה הזאת, המחלה היא בגלל מוטציות בגן הזה, CFTR. הגן הזה הוא הגן היחידי שידוע כגורם למחלה, ובכל המקרים דרך ההורשה היא אותה דרך הורשה, ויש אלפי מחלות כאלה בבני אדם. דוגמה מתחום העין, מחלת הבסט, גם היא מחלה חד גנית. הגן בסט 1 הוא הגן היחידי כיום שידוע כגורם למחלת הבסט, תמיד בצורת הורשה אוטוזומלית דומיננטית, והיום אני אראה לכם שזה לא בדיוק ככה, אלא שזה יותר מסובך מזה. מכיוון שמחלות רשתית הן מחלות שהן מאוד מאוד מורכבות מבחינה גנטית, אפשר למצוא בהן וריאציה מאוד מאוד גדולה, ולמעשה פריצות דרך גנטיות הוזגו, הרבה מאוד פריצות דרך הוזגו על ידי מחקר שבוצע על מחלות רשתית. ניתן למצוא שם וריאציה של פנוטיפים, כמו למשל מצב שבו מחלה מסוימת, לא רק שהיא נגרמת על ידי גן אחד יחיד, אלא כל החולים בעולם, ולא משנה מאיפה הם, יש להם מוטציה אחת יחידה בגן הזה. זהו מצב נדיר, בדרך כלל המצב הוא מסובך יותר, למשל במחלת בסט, אמנם יש רק גן אחד, אבל כמעט בכל משפחה שבה יש מחלת הבסט, יש מוטציה אחרת, ופורסמו עד היום מעל 100 מוטציות שונות, כולם באותו גן, כולם גורמות לאותה מחלה. אבל במחלות רשתית יש גם דברים שהם יוצא דופן, למשל הורשה דיגנית, שני גנים ביחד, מוטציות נדרשות בשני הגנים האלה כדי לגרום לרטיניטיס פיגמנטוזה במשפחות מסוימות, מוטציה בגן האחד, סליחה, ועוד מוטציה בגן השני, ביחד אלה יגרמו את הפנוטיפ, עבודה שפורסמה לפני יותר מעשור, והיום אנחנו מבינים את הביוכימיה שמאחורי השיתוף פעולה הזה בין הגנים. מקרה אחר גם הוא קשור לתחום העיניים, זה סינדרום מאוד קשה שנקרא ברדט-בילר סינדרום, אנשים שנפטרים בסביבות גיל ה-30 עקב סיבוכים של מערכת הכליות, אבל הם גם עיוורים, יש להם גם הרבה בעיות אחרות. סינדרום כזה נגרם על ידי 12 גנים שונים, אבל גם כאן דרוש שילוב של מוטציות בשני גנים כדי שהמחלה תפרוץ. בצד השני של הספקטרום יש לנו מחלות הרבה יותר מורכבות, מחלות פוליגניות או מולטיפקטוריאליות, שבהן לא רק שיש צורך במוטציות בהרבה גנים, לפחות 10, אלא גם גורמי סביבה בכדי שהמחלה תפרוץ, אם זה סכיזופרניה, השמנת יתר או בתחום העיניים, ניוון מקולרי תלוי גיל, age-related macular degeneration. אבל עכשיו בואו ננסה להבין את הבסיס שעומד מאחורי המוטציות האלה. אם ניקח עכשיו כל אחד מאיתנו ונבדוק את בערך 30,000 הגנים שיש לנו בכל אחד מהתאים. בואו קודם כל נזכור שלכל אחד מהגנים יש לנו שני עותקים. רוב הגנים, כמעט 100% מהגנים של כל אחד מאיתנו, שני העותקים של הגנים יהיו תקינים, חסר פה אחד, זה היה אמור להיות 100, ולכן גם חסר הפי, אני רואה, נעמוד בזה. כמות, גם חסר הג'י של הג'ין, אני רואה שכל האותיות הראשונות חסרות. פרוטין פנקשן, יש לנו 100% של פעילות, ולכן הפנוטיפ יהיה נורמלי, ולא תהיה לנו שום בעיה. אבל כל אחד מאיתנו נושא מוטציות. חלק מהגנים של כל אחד מאיתנו יהיו במצב הזה. עותק אחד תקין, עותק אחד שלא מייצר חלבון, ולכן כמות החלבון שתהיה מהגנים האלה, ירדה פה השורה, יהיה 50%, אבל עדיין, לרוב הגנים 50% מכמות החלבון מספיקה ולא יהיה פנוטיפ. זה בדיוק ההגדרה של הורשה רצסיבית שעוד נדבר עליה. אז כולנו נמצאים במצב הזה בחלק מהגנים, פרויקט הגנום הראה ש... כל אחד מאיתנו נושא לפחות 5 מוטציות שיכולות לגרום למחלה רצסיבית, אבל חסרי המזל מבינינו הם אלה ששני העותקים של הגן, שני העותקים הם במצב האדום, זאת אומרת לא מיוצר שום חלבון מאותו גן, יש 0% פעילות חלבון ולכן כמובן תתפתח מחלה כתות בפעילות של החלבון. אז זה קבוצה אחת של מצב שבו עותק אחד מספיק לפעילות נורמלית של הרקמה, אבל יש גם מצבים שבהם עותק אחד של הגן
אם הוא פעיל ועותק שני לא פעיל, לא מספיקים כדי לשמור על פעילות התקינה של הרקמה, ובמצב כזה יכולה להתפתח מחלה, זו יורשה דומיננטית. נדבר על שני הדברים האלה וננסה לרדת לעומק. אז בהורשה רצסיבית אתם יכולים לראות כאן מבנה משפחתי. בדרך כלל ההורים בריאים, לאף אחד מהם אין במשפחה איזושהי מחלה שקשורה למחלה שתופיע אצל הילדים, ולכן זוג כזה בדרך כלל מופתע כאשר אחד הילדים נולד והוא חולה במחלה תורשתית. ההורים האלה הם נשאים והם בריאים לחלוטין. מחלות אוטוזומליות רצסיביות כאלה פוגעות גם בנשים וגם בגברים, ולזוג כזה רבע מהילדים יהיו חולים באותה מחלה רצסיבית. המנגנון הוא בדרך כלל, ברוב המוחלט של המקרים, מנגנון שנקרא haplosufficiency, זאת אומרת, חצי מכמות החלבון מספיקה לפעילות תקינה. אז אם עכשיו נלך אחורה אל החולים, מה אנחנו צריכים לעשות בכדי להחזיר את הפעילות של הרקמה? כל מה שאנחנו צריכים לעשות זה להחדיר גן תקין לאותה רקמה ולהביא אותו לפעילות של בערך 50%. אם נצליח לעשות את זה, אולי נצליח לרפא את המחלה. זה בדיוק הבסיס מאחורי תרפיה גנטית, שבתחום העיניים יש פריצות דרך גדולות מאוד בשנתיים האחרונות, ואנחנו מקווים שזה באמת יביא לריפוי לפחות של חלק מהמחלות. מחלות דומיננטיות הן קצת יותר מורכבות. קודם כל, במחלה דומיננטית בדרך כלל אחד ההורים חולה, וחצי מהילדים חולים, גם כאן נשים וגברים. כך שיש לנו אדם חולה בכל דור. המנגנון שבו נגרמת המחלה יכול להיות אחד משתי האפשרויות הבאות. אפשרות אחת זה שחצי מכמות החלבון איננה מספיקה לשמור על הפעילות התקינה של הרקמה. זה מנגנון שנקרא haplo-insufficiency, בדיוק ההפך ממה שאמרנו מקודם. זאת אפשרות אחת. אפשרות שנייה, אפשרות יותר מורכבת, וזה שהחלבון שמיוצר מהגן הלא תקין תוקף את החלבון התקין, או שהוא נקשר אליו ומשקיע אותו, או שהוא פשוט מפריע לעשות את הפעילות התקינה, ולכן כדי לתקן מצב כזה, לא מספיק שאנחנו נייצר חלבון תקין, אנחנו צריכים לעכב את החלבון הלא תקין. ולכן הטיפול בתרפיה גנטית, במחלות, במכניזם מהסוג הזה, הוא טיפול הרבה יותר מורכב. אם כן, איפה אנחנו עומדים מבחינת המחלות הרשתית? אני אתן לכם את הדוגמה הקלאסית של מחלות רשתית, רטיניטיס פיגמנטוזה, זאת מחלת הרשתית התורשתית הנפוצה ביותר. כמו שאתם רואים, בשנת 89 לא היה ידוע אפילו גן אחד שגורם במחלה, אם כי היה ברור שיש צורות הורשה שונות. הגן רודופסין, שהיווה הפתעה גדולה בתחום הזה, מכיוון שהוא גן שאחראי לראיית לילה בלבד, אבל כשיש בו מוטציות הוא גורם לעיוורון מוחלט בסופו של דבר, הוא הגן הראשון שהתברר שגורם למחלה הזאת. במשך הזמן הסתבר שהמצב מסובך יותר, אותו גן יכול לגרום לדרך הורשה אחרת, ואותו גן יכול לגרום כתלות במוטציה רק לעיוורון לילה, שזה פנוטיפ מאוד מאוד קל, אבל מוטציה אחרת באותו גן יכולה לגרום לעיוורון מוחלט. אנחנו מבינים חלק מהגורמים לכך ולא נתעכב בזה. אבל בכל מקרה, ב-20 השנים האחרונות בודדו הרבה מאוד גנים למחלה הזאת. ניתן לראות גם את הפעילות של החלבונים שהם מייצרים. זאת המחלה המורכבת ביותר באדם מכלל המחלות התורשתיות. דומה לה קצת, זה חרשות מולדת. גם שם יש מורכבות מבחינת הגנים שגורמים למחלות האלה. פה מוצגת רק מחלה אחת, רטיניטיס פיגמנטוזה. אם נשים את שאר המחלות התורשתיות של הרשתית בצד ימין, אנחנו נראה תמונה מאוד מאוד מורכבת, שבה מחלה אחת יכולה להיגרם על ידי גנים שונים, וגן אחד מסוים יכול לגרום למחלות שונות. אחת הסיבות לכך היא מנגנונים שהם ייחודיים לעין, כמו המעגל הביוכימי של הראייה, שכל חלבון בו חשוב לפעילות של הראייה, ולכן כל מוטציה בגנים שמייצרים אותם תגרום למחלת רשתית. מה שאנחנו צריכים לזכור זה כאשר מדובר בכל כך הרבה גנים שגורמים לקבוצת מחלות כזאת, אחוז הנשאים באוכלוסייה הוא מאוד מאוד גבוה.